עתיד שבו אנו נהיה גאים. עתיד שבו כל היושבים פה יהיו גאים. הבעיות הרבות והמורכבות אשר עומדו בפנינו עיצבו אותנו ונטו בנו את היכולת והכלים להתמודד עם אתגרים גדולים אף יותר. כולנו מכירים את המעלות הטכנולוגיות של הטכניון. לכן, לגבי המצוינות ההנדסית של המהנדסים החדשים, אני לא אפרט. אני בטוח שכולכם מכירים אותם טוב ממני. אני רואה לנכון במעמד זה להדגיש שהטכניון הוא גם חוויה מלמדת בתחומים רבים אחרים. החל ממודעות לסביבה ועד לפעילות ומעורבות חברתית. הרבה פעמים הסתכלתי סביבי וראיתי את מלח הארץ, כמו שאומרים. כולם יודעים שהטכניון מהווה מעיין של ידע, יכולת וקדמה למדינתנו הקטנה. אני טוען שהוא מהווה גם נדבך חברתי. לאורך התואר ראיתי סטודנטים וסגל נאבקים לעתיד ההשכלה הגבוהה, נאבקים בשביל חטופים, מתנדבים בקהילה ועוזרים אחד לשני מעל ומעבר. לכן, אני קורא לכולם לשמור על הזיק הזה ולא לוותר, להיות הקטר שמניע את החברה, שדוחף קדימה ומאחד את השורות, שמזכיר לנו בכל פעם למה אנחנו פה ולמה אנחנו נשארים פה. להמשיך להיות מי שאתם, ואף יותר, לשאוף למצוינות בכל תחומי החיים, פשוט לא להתפשר ולהאמין שרק ככה נצליח. בנימה אופטימית זו, אני רוצה באופן אישי להודות לכל החברים, הסגל והמשפחות, לא רק המשפחה שלי, אשר עזרו אחד לשני ועזרו לי. יישר כוח לכולנו.